קודם בעניינה של היום, ואחר כך החתן. אם כן, 10 בטבת שהיה אתמול, הוא שונה מכל הצומות לפי רבי דוד אבודרהם או אבודרהם המובא בבית יוסף. הוא אומר שאם 10 בטבת חל בשבת, שמים בשבת. מה שאין כן בתשע באב, 17 בתמוז וכו'. מניין לו החידוש הזה? מפסוק. כי ביחזקאל כ"ד, ויהי דבר השם אליי לאמור, ויהי דבר השם אליי בשנה התשיעית, בחודש העשירי, בעשור החודש לאמור, בן אדם, כתוב לך את שם היום, את עצם היום הזה. שמח מלך בבל על ירושלים בעצם היום הזה. כתוב פעמיים עצם היום הזה. מיותר. אם כתוב בעשירי, בחודש העשירי, בעשור החודש, הבנתי. מה זה בעצם היום הזה? בעצם היום הזה. כתוב לך. וכן אומר רבי דוד אבודרהם, שזה חייב להיות ביום הזה. חידוש שתמה עליו הבית יוסף. אכן, יש שתי תמיות על החידוש הזה. א', מה הסברה? סך הכל רק שמח מלך בבל אל ירושלים. אפשר לדמות את זה ל-17 בתמוז, שפרצו לתוך העיר? אפשר לדמות את זה לתשע באב, ששרפו את העיר ואת בית המקדש? פה הוא רק שמח על החומה. בית, אין לזה מקור בגמרא. אי אפשר ישירות מפסוק, מדיוק בפסוק, לדלג להלכה. לדחות את השבת, לצום בשבת, כמו שאומר רבי דוד אבודרהם. את הקושיה הראשונה של הסברה, למה זה כל כך חמור, ואת הרצח חתם סופר, בדרשות על זין באדר, ואומר ש... ביום הזה התחיל אסון שאי אפשר לתאר. התחיל המצור. מצור זה לא דבר פשוט, שיש אויבים מבחוץ שיושבים ואפשר לצאת. הוא מקשה. הטעם שקבעו תענית על המצור הוא הלא הייתה לירושלים כמה פעמים במצור. רק הטעם הוא למה שהייתה עיר בטרדת מצור 2 שנים במחסה. מצור הכוונה שלא היה מה לאכול, שמתו מרעב 2.5 שנים. זה לשון המדרש. פסיקתא רבתי. והיו בנות ציון מתחברות בשווקים, והיו רואות אלו את אלו. זאת אומרת לחברתה, למה יצאת לשוק? שלא יצאת לשוק מימייך? והיא עונה ואומרת לה, מכסה אני ממך? קשה היא מכת הרעב, איני יכולה לסבול.
והן אוחזות זו בזו, וחוזרות ומבקשות בתור העיר, ואינן מוצאות, והיו מגפפות, מגפפות את העמודים, ומתות עליהם בראש כל פינה. שנתיים וחצי היו רעבים, ומתו מרעב. זה דבר ראשון. דבר שני, אומר החתם סופר, כמו כן, ישבו בדין של מעלה, אינו מיימנים ואינו מסמילים. היה דיון בשרה וטבת בבית דין של מעלה. היו מלאכים שהסמילו, דנו לחובה, ויש שימנו, דנו לזכות. וזה נשאר שקול. זאת אומרת, השם לא החליט על החורבן. שנה, שנתיים, שנתיים וחצי, ובשנה השלישית היה חורבן. כלומר, פעמיים, בדין של מעלה, החליט לחכות. עד שגברו המסמילים, אחרי שנתיים וחצי גברו המסמילים, ונחב הבית. ומאז, מאז, אומר חתם סופר, אין לך שנה שאין קללתה מרובה מחברתה. בגלות, כל שנה, זה יותר אסון, יותר סבל, יותר רצח, יותר שואה. וכל דור שלו נבנה בימיו בית המקדש, כאילו נרחב בימיו. זה לא נרחב פעם אחת וזהו. זה החרבה מתמדת נמצא. שבכל שנה ושנה מתחדש חורבן חדש. כל עשרה בטבת, בבית דין של מעלה, מחליטים. נגמר החורבן או ממשיך החורבן. וזה בכל פעם שמגיע אותו יום של עשרה בטבת, שהתחיל אז למעלה משפט החורבן. וכמו כן, בכל דור ודור, יושבים בדין של מעלה וגוזרים חורבן על כל שנה ושנה. מה שיש, תשעה באב, שבעה עשר בתמוז, וכל הקטסטרופות, זה החלטה בשרה בטבת. הבנו. עכשיו, מה זה קשור לצום? מה מותר לצום? יום הכיפורים מותר לצום. למה בכלל אסור לצום בשבת? כי שבת זה עונג, וצום זה צער. אבל לצום ביום הכיפורים זה עונג. כי בזכות הצום, השם יכפר עליי, לעוונותיי. לכן אני שמח שאני צם. יש עוד צם, צום שצמים בשבת. תענית חלום. אדם חלם שהוא מת, הוא בלחץ אטומי, למחרת הוא צם, עושה תשובה, אפילו בשבת, אבל אסור לצום בשבת. לא, הצום הזה הוא לא לעונג, כי בזכות הצום, השם יסלח לו. אבל תענית חלום, מותר להתענות בשבת, ובשביל עונג שיש לו שמבטל שרה, תדע לבוא עליו, לא מעונה הוא. תלקח תנית שבת, וזהו רק על הצרה שעברה, לא דחו שבת. אבל תנית עשרה בטבת, זהו על ביטול הצרה עתידה, עונג הוא לא, ובא דחי שבת. בבית דין של מעלה, דנים, עוד שנה חורבן או לא. בגלל שאנחנו צמים, אז בזכות זאת, הקדוש ברוך הוא לא יעשה חורבן, יבנה בית המקדש. לכן הצום הזה הוא לנו לעונג. עד כאן דברי החתם סופר.
הברקה עצומה שלי. אפשר להוסיף עוד הברקה של רב חיים מבריסק בחידושי הגרח ממדל, שהנביאים כשקבעו את עצומות לא קבעו יום, קבעו חודש. ואחר כך באו החכמים וקבעו מתוך החודש את היום המתאים. למשל, 17 בתמוז זה בית שני. בית ראשון זה ט' בתמוז. אז למה? אומרת הגמרא, חורבן בית שני זה יותר חמור מחורבן בית ראשון, כי בית ראשון נבנה, בית שני לא נבנה. שקלו שמעדיפים 17 בתמוז על ט' בתמוז. מניין לא לרב חיים החידוש הזה? כי כתוב שלעתיד לבוא, זכריה, הצומות יהפכו לששון ולשמחה. איך כתוב? כה אמר השם צבאות, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי יהיה לבית יהודה לששון ולשמחה. צום הרביעי 17 בתמוז, צום החמישי תשעה באב, צום השביעי צום גדליה, צום הרביעי העשירי 10 בטבת. כלומר הנביאים לא קבעו את היום, קבעו את החודש. אז בוודאי אתה לא תעשה בשבת. ומה עם 10 בטבת? 10 בטבת יש פסוק נוסף בעצם היום הזה, אז צור בשבת. וכן הסברנו את הסברה. למה תשעה באב שהוא יותר חמור לא דוחה שבת? ועשרה בטבת כן, כי אז הכל הוחלט. הסברנו את הסברה. על פי דברי חתם סופר, הוספנו דברי רב חיים. עכשיו אין לזה מקור בגמרא. סברה זה לא מספיק. כל דברה, כל חידוש, אתה צריך גם סברה וגם מקור. אם יש לך רק סברה ולא מקור, אולי טעית בסברה. אם יש לך מקור ולא סברה, אולי טעית בהבנת המקור. צריך גם מקור, גם סברה. אז האור שמח, בהלכות תענית, מביא מקור. כי בגמרא, עירובין, מ"א, שאלו שאלה. והרבה רב, תלמיד ישיבה, שקיבל על עצמו תענית ביום שישי. יום שישי בבוקר, קיבל תענית. הוא צם לתוך השבת או לא? שואלת הגמרא. שאלה טובה. כן, שם לתוך השבת. זה לא הרבה, כי ממילא תפילה וזה, אבל שם לתוך השבת. קושיה על הגמרא. למה הגמרא שאלה על בר ברב שמקבל על עצמו תענית, ולא שאלה על תענית ציבור, שזה יותר חזק לדחות שבת? תשובה, אומר האור שמח, כי השאלה לא קיימת. על פי הלוח, תשעה באב, 17 בתמוז וצום גדליה, זה אף פעם לא חל בשבת, ביום שישי. יום שישי. השאלה לומדת על הפרק. באשר לעשרה בטבת,
שזה כן חל ביום שישי, הצום היחיד שחל ביום שישי, נכנסים לתוך השבת. הרי גם אם זה היה שבת היו צמים, קל וחומר אם זה נכנס שעה בתוך השבת. מכאן הוכחה ששבעה עשר בתמוז, שעשרה בטבת, צמים בשבת. זה האור שמח. קושיה. כל זה בנוי על דברי רבי דוד אבודרהם. אבל רש"י, במסכת מגילת דף עמוד א', אומר שאם עשרה בטבת יחול בשבת, יידחה. אגב, מה שאמרנו קודם, שעשרה בטבת שמים לתוך השבת, כך הלכה. אם עשרה בטבת חל ביום שישי, שמים בתוך השבת. על פי רוב זה לא מציאותי, אבל יכול להיות מציאות שכן. עכשיו רש"י אומר שגם עשרה בטבת דוחה שבת. אם כן, הוא חולק על הרבי דוד אבודרהם, או רבי דוד אבודרהם חולק עליו, וכל מה שאמרנו נופל. תראה את השואל ומשיב, לא. רבי דוד אבודרהם, מדבר על הזמן שקבעו את התעניות. רש"י, בסוגיה שם מדובר שעוד לא קבעו את התעניות. פירוש. במסכת ראש השנה י"ח מביאים את הפסוק שהבאנו. שאמר רב חיים מבריסק, שיהיה לששון ולשמחה וכולו. כה אמר השם צבאות, צום הרביעי, צום החמישי, צום השביעי, צום העשירי, יהיה לבית יהודה לששון ולשמחה. אמרת הגמרא, זה סתירה. אתה אומר צום ואתה אומר ששון. אמרת הגמרא, לא כאשר. אם יש גזירה, צום. אם יש שלום, ששון, יום טוב, הופך ליום טוב. לא גזירה ולא שלום, מה שרוצים באמצע. כשזה גזירה, אתה חייב לצום, מה זה לא תצום? כשזה גאולה, זה, מה זה תצום? ודאי לא תצום. מצב ביניים, מה שאתה רוצה. כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. זה לא גזירה רעה ליהודים, הורגים את היהודים, אבל זה לא שלום, זה צרות. מצב ביניים. יש מחלוקת ראשונים מה זה נקרא שלום. הרמב"ן אומר בית המקדש, רש"י אומר ידינו תקיפה. מה זה ידינו תקיפה? מדינת ישראל. אחר כך, זה היה מצב הביניים. אחר כך באו חכמים, אמרו, אנחנו מקבלים על עצמנו, על כל כלל ישראל, את הצומות. אבל חכמים קיבלו למחצה. כי צום של תורה זה מ-24 שעות עם חמישה עינויים. אמרו חכמים, תשעה באב, חמישה עינויים, שאר הצומות רק 12 שעות, ורק אכילה ושתייה. אבל מותר רחיצה, נעילת הסנדל ושיחה. אמנם המשנה ברורה הוא מביא שלפעמים זה שעת הגזירה. השואה זה גזירה. גזירות תחבטת זה גזירה, גזירות תתנו זה גזירה. נכון, נכון. אומר המשנה ברורה, מי שרוצה להחמיר, יחמיר. יחמיר כל שלושת הצומות האחרים, 24 שעות, וכל העינויים, חוץ מנעליים,
כי זה יהיה יחוכא ואטלולא. אבל זה חומרה. על כל פנים, במצב הביניים, כל אחד עשה מה שהוא רוצה. לזה מתייחס רש"י. אז אם זה מצב ביניים וכל אחד עושה מה שהוא רוצה, אז בוודאי לא בשבת. אבל רבי דוד אברהם מתייחס למציאות היום, שקיבלו את הצומות. קיבלו את הצומות, אז אם היה חל עשרה בטבת בשבת, הוא לא יכול לחול בגלל הלוח, אז היה צריך לצום. עד כאן דברי צומות וצעקתם. עכשיו לחתן הנחמד. האם זה נורמלי שבני זוג שמתחתנים יש ביניהם מתחים? לפני החתונה, באמצע החתונה, אחרי החתונה. תשובה, בוודאי. אם לא, סימן שהם מקרטון. כי בני אדם, פרצופיהם שונים, דעותיהם שונות, רצונותיהם שונים, רגשותיהם שונות. מהרגע שהיו שני אנשים על פני כדור הארץ, קין והבל, לא הסתדרו יחד, אחד הרג את השני. לומר, ראה הוזהרת, אל תירדם בשמירה. לכן זה טבעי שיש מתחים בני זוג, שיש חילוקי דעות. אז, אחרי החתונה, בני זוג מתלבטים. להתגרש? לא להתגרש. כן להתגרש? לא להתגרש. התחתנו נכון? לא נכון. כן, לא, כן, לא. ולפני החתונה. ותחת החופה. הרי את מקודשת לי ב... רגע, לא, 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 תנו לי לחשוב. נו, קדימה. טוב, הוא לא עושה את זה. אחרי תגידו, זה כמו הרב שאומר, נו, תגיד, מה להגיד? הרי, הרי, את, את. מקודשת, מקודשת. נו, נו. מקודשת, נו, נו. לי, מזל טוב הרב, מזל טוב. ככה הוא התפטר. טוב. אז זה, שהבעיה הזאת קיימת, שמנו לב. מי שנשוי שם לב, מי שלא נשוי שם לב אצל ההורים שלו. אצל הדודים שלו, בני דודים שלו וכו'. אז יש פתרון לקדוש ברוך הוא? כן. זה לוקח שנה. נקי יהיה לביתו שנה. זה לא אומר שכל היום הוא בבית, אבל מספיק זמן לדבר יחד וליישר הדורים. צריך לדבר. אחד יקשה על החזון איש, לדבר, אסור לדבר. אל תרבה שיחה עם האישה ואשתו אמרו. מה חזון איש? חוץ מבשנה הראשונה. כי בשנה הראשונה צריך השתדלוס של היסחברוס על ידי דיבור. השתדלוס היסחברוס על ידי דיבור. אחד אמר, אבל אני כבר בשנה הרביעית. אמרו לו שם, אתה נשארת כיתה. אבל באופן תיאורטי זה מספיק שנה. אומר ספר החינוך, נקי לביתו שנה, תוך שנה הם אוהבים, ומי מרוויח מזה? הילדים. ילדים, טוב להם עם הורים אוהבים, ולא עם הורים מותחים. בשביל זה צריך שנה. הרבה דברים צריכים שנה. כמה יהיה בעיר ויחשב בני העיר כדי לשלם את המיסים של העיר?
בבא בתרא, שנה. גם פה, מחליף עיר, הוא בא לעיר של אשתו, אשתו בא לעיר שלו, עיר הכוונה הבית, לוקח שנה. שנה, מדברים, מיישרים הדורים, וזהו. אמר רבינו הרב ציודה, רומנטיקה אחרי הנישואים. רומנטיקה בונים אותה על ידי הדיבור המשותף. בשבע מצוות מנוח, אחת מהן זה ניוף. ויצב השם אל אדם לאמור. לאמור ולא אשת איש. איפה? איפה במילה לאמור כתוב אשת איש? ויצב, אני מבין, צו אלוקי ולא עבודה זרה. תשובה. אדם, הוא נעשה נשוי על ידי אמירה. והוא, ואם הוא מדבר דיבורים כאלה עם אישה שאינה אשתו, זה ניאוף. מסילת ישרים י"א. יש ניאוף מעשה, יש ניאוף דיבור, יש ניאוף מבט, יש ניאוף מחשבה, יש ניאוף נגיעה, יש ניאוף ריח, יש ניאוף שמיעה, ויש ניאוף דיבור. מסכת קידושין, דף ע', אולי כבודו ימסור דש לאשתי, יגיד שלום לאשתי, לא. יגיד לה שלום, יתענה לי שלום, כל באישה ירווה. אבל זה כל באישה ירווה זה לשיר. אומר הרשב"א ברכות, כף ד', שם כתוב כל באישה ירווה. תלוי איזה דיבור. דיבור זה רגיל. ברמ"א כתוב בסימן ע"ה, כל באישה ירווה, דיבור שאינו רגיל. דיבור רגיל זה לא. דיבור לא רגיל. מה זה דיבור לא רגיל? שלום, זה דיבור רגיל, תלוי. תלוי אם אתה אומר לאישה שלום, או אתה אומר לה שלום. הדיבור הזה זה ערווה. ככה לא אומרים. תלוי בזה ניגון. נדבר רגיל, אישה, כמה זה עולה תפוזים, 2 קילו, טוב, בסדר. ולא שהיא בתיאטרון. הלב שלי הומה אל מרחבי על. זה, הדיבור הזה הוא ערווה. אם כן, הקשר בין איש לאשתו על ידי דיבור, ועריות לא על ידי, גם על ידי דיבור. סוף פרק ח', פרק בין שורר ומורה, אחד, הוא מת על אישה. הוא מת עליה. אמרו הרופאים, אם הוא לא בא עליה, הוא מת. שאלו את החכמים, אמרו שימות. מה יהרג וליעבור? חזרו לרופאים. אמרו הרופאים, שיראה אותה ערומה, אם לא הוא מת. שאלו את החכמים, אמרו החכמים, שימות. לא מתרגשים יתר על המידה. חזרו אל הרופאים, אמרו, שידבר עמה מאחורי הגדר. אם לא, הוא ימות. שאלו את החכמים, אמרו, שימות. סוגריים, הוא לא מת. זה להרגיע. אבל מה זה לדבר מאחורי הגדר? זה מה שנקרא בעברית של ימינו, להסתכנש. שיחת נפש. אתה לא מדבר שיחת נפש עם אישה שהיא לא אשתך, רק עם אשתך. שיחת נפש עם אישה אחרת, זה כבר ניאוף. ושיחת נפש עם אשתך, זה מה שמדבק. אגב, שיחת נפש עם אישה שאינה אשתו, זה קל לקלות. זה משל של הפילוסוף שופנאוור. אחד הלך לנשף מסכות. פגש שם אישה מאוד מעניינת.
ושוחח איתה עד עומק הלילה. סוף סוף אחת שמבינה אותו. לא כמו זאת שהוא נשוי איתה, אשת מדנים קודרת. ביידיש אשת מדנים קודרת קלפטה. אבל אנחנו לא מדברים ביידיש, על אשת מדנים קודרת. סוף סוף היא מבינה אותו. וכשבחצות הורידו את המסכות, הוא ראה שזו אשתו. כלומר, שיחות נפש, זה זול. מה שצריך זה לחיות יחד. ואהבה ואחווה ושלום ורעות. על ידי שיחות נפש, ונשל אשתו, מגיעים לדבר הזה. אז אנחנו מברכים את החתן המהולל בתשבחות, שיזכה, מה? כן, מה שנצרך, כי חייבים להכיר אחד את השני. אז מה שנצרך, אפשר גם שיחות נפש בזמן השידור. טוב, יש שני דברים. יש אחרי שהחליטו להתחתן, כדי ליישר הדורים. צריך שיחות נפש. שידור, קצת. לא להגזים בדבר הזה, כי סך הכל זה רק גישוש ראשון. טוב, החתן המהולל יגיד כמה שיחות נהג, כמה... רגע, איך עושים את זה ככה?